אמר, ניהול גן. חכם. פשוט. מערכת אמר קינדל מציעה פתרונות חכמים לניהול גני ילדים בצורה פשוטה ויעילה. מי אנחנו ולמה לבחור באמר? אנו מציעים מערכת ניהול ייחודית למנהלי גני ילדים, המותאמת לצרכים האמיתיים בשטח, בשיתוף פעולה עם מנהלים והורים. יתרונות מרכזיים של המערכת: התאמה לגני ילדים, רספונסיביות, תמיכה טכנית וליווי אישי, אפשרות להתאמה אישית וביטחון מידע גבוה. האתגרים של גני ילדים והפתרון של אמר: מערכת דיווח יומית, מערכת תשלומים חכמה, שמירת קבוצות לפי צורך, ותקשורת מסודרת עם הורים. ניהול ילדים, הכל במסך אחד, כרטיסי ילדים עם תמונות, סטטוס, תשלומים, הודעות טקסט, ופתרונות מהירים מפעולות שונות. תשלומים חודשיים, מסך תשלומים חכם, עדכון סטטוס אוטומטי, מעקב אחרי הכנסות, ותצוגה גרפית של מצב התשלומים. דיווח יומי, ניהול מהיר של צוות הגן. הצוות מדווח על כל ילד, כולל מה אכול, מתי ישן, והאם הביא ציוד. הדיווח מותאם למובייל. דיווח יומי אישי להורים, נשלח לנייד. כל הורה מקבל קישור אישי לדיווח יומי, כולל מה הילד אכל, מתי הגיע ועזב, והערות מהצוות. ניהול הכנסות. הכנסה חדשה נרשמת בלחיצה אחת, מותאם לשימוש מהטלפון, ותמיכה במגוון סוגי הכנסות. ניהול הוצאות. בדומה להכנסות, הזנת הוצאה חדשה פשוטה ומהירה, כולל חישוב אוטומטי של משכורות, פנסיה וקופות גמל. ניהול עובדים ודיווח נוכחות. המערכת כוללת דיווח נוכחות יומי חלקי חודשי, ניהול משכורות אוטומטי, וחישוב קופות גמל ופנסיה. מסמכים וחוזים. כל המסמכים במקום אחד, גישה מהירה לכל מסמך, ואפשרות לשלוח מסמכים להוראה או יעד בקליק אחד. תפריט שבועי ואוכל בגן. הצוות יכול להדפיס תפריט שבועי, ההורים רואים מה הוגש בפועל, מותאם לדיווח מהיר. זה הזמן לנהל את הגן שלך, בצורה חכמה, קלה ומסודרת. אמר היא הרבה יותר ממערכת ניהול, היא שותפה אמיתית לכל מה שקורה בגן. נשמח להכיר אתכם ולהתאים את המערכת לצרכים שלכם. צרו קשר עם אלכס מירקין, מנכ"ל אמר טכנולוגיות בע"מ.